אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם האמיתי, לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים. שואלים את העם באמת כאן בירושלים, והפעם כמובן בחירות, חגים, לא חגים. פה אנחנו רוצים לדעת מה קורה בבחירות, מה העם אומר, מה יקרה, מי יזכה, מי יהיה, מי הסיכוי, למי מצביעים, שנעשה פה משאל עם אמיתי. משאל עם, ערוץ 20, כמו תמיד, גם היום, בוא נתחיל. אנחנו כאן איתכם, משאל עם, מה שמך? מורן. מורן, למי תצביע בבחירות? רק למשיח. לא, אחרי ברצינות. לא, ברצינות. אין כזה, אין כזה, אבל... אני לא הולכת להצביע. אוקיי, אוקיי. מה שמך? מה אומר? עידון. אתה מצביע בבחירות? בטח ביבי. לביבי, כאילו. רק ביבי. למה לביבי? שתדבר לך משטרה. למה, איך קוראים לך? רק ביבי. קוראים לי רועי מזרחי. רועי מזרחי, בסדר. כולם רואים, בסדר. שלום, מה קורה? מה שלומך? מצוין. מה שמך? רחלי, מה תצביע בבחירות? רק ביבי. למה? רק ביבי. אבל למה? רק ביבי. מה תסבירי, רחלי? אני בטלוויזיה, אמא. למה, רחלי? למה? תגידי למה? למה? הוא הכי טוב למדינת ישראל, זה לא יעזור לאף אחד. אוקיי, אז ביבי יש פה אחד הזה. יפה, תודה רבה. שלום, מה שלומך? אני... לא, אין לי שם. אוקיי, אין לך שם? אין לי שם. אוקיי, סליחה. שם שלי רבי נחמן. רבי נחמן. אוקיי. בבטוח. סליחה, אדוני, מה שמך? אהרון. מה? אהרון. אהרון, למי תצביע בבחירות? אני אצביע שס. למה שס? וואלה, כי זה מה שאני רוצה, לא יודע. שס! אני בזה עיקרון, אני בעיקרון הייתי מצביע, אבל... שס, אתה חייב. לא חייב, רוצה. תודה, בסדר, תודה רבה. בואי נע, עצור. עצור, אתה, לא תקרא לי, מה קוראים לך? רפאל, למי תצביע בבחירות? שס. למה שס? מקטנות אני מצביע שס, תמיד, גם ההורים. תמיד היינו מצביעים שס, היינו בכנסים, בגן סאקר, עוד מהזמן הרב עובדיה וזה. אי אפשר להחליף. אי אפשר להחליף. 100%. תודה רבה. מה שאתה אומר? שאלה רגע, שמך, יש לך שם? אורנה. איך? אורנה. אורנה, אמא שלי גם קוראים לה אורנה. תקשיבי, אורנה, למי תצביע בבחירות? ביבי. למה ביבי? רק ביבי. אתה רושם? אנחנו רק ביבי. אורנה ביבי. ביבי נתניהו. ביבי נתניהו. אנחנו עובדים עם ביבי. אבן בוא נדבר, אבן בוא נדבר. וואי. מה שמך? עמית. מי? עמית. עמית, למי תצביע בבחירות, עמית? לביבי נראה לי. לביבי, עמית? למה ביבי? כן, כמו ביבי. רק ביבי. וואי, בסדר גמור. מה שמך? איתי. איתי, למה תצביע בבחירות? למי? לביבי. לביבי? למה ביבי? אבא ואימא. עמית, מה תצביע בבחירות, עמית? אני מצביע ביבי. למה? כי ביבי גואל ישראל. כי מה? כי ביבי גואל ישראל. גואל ישראל. מה אשתך תצביע? ביבי. מה שמך? נטלי. נטלי גם ביבי. כולם ביבי. כולם ביבי. אבל מה קרה? אין אף אחד אחר, כאילו. אין אף אחד שמשתווה לרמה שלו, פשוט. רוצים את ביבי, כולם. רוצים את ביבי. טוב, אז יאללה, זה סופית כבר. כן. לא תחליף את דעתך. לא תחליף את דעתך. טוב, גמרנו, הכיפה. מה שלומך? ברוך השם, הכל שמח בישראל. חנה, למי תצביע בבחירות? שס. למה שס? אני הולכת לפי התורה. לפי התורה, שס. מה שלומך, יקירי? בוא, אתה. רק שנייה, איך קוראים לך? מוטי, למי תצביע בבחירות? למי אתה מצביע? אני מתלבט. מה ההתלבטות? מה ההתלבטות? התלבטות בין הליכוד לגדעון סער. או ביבי או גדעון סער. ומה נראה לך יותר? תן לי איזו החלטה עכשיו. צריך לרשום פשוט. יותר לסער. סער, אומר סער. מה אתה אומר? עצרי. שמך. מירה, למי תצביע בבחירות? יאיר לפיד? למה? כי אני מאוד מחבבת אותו, מסכימה עם דעותיו, ואתה יפה, נורא. יפה, פחות אני גם משהו. טוב, מה... סימן. תודה רבה. שמך? ארי אנגל. מי תצביע לבחירות? לגימל. גימל, יפה, גימל בבחירות, גביר. תרשום גימל, יפה. שלום, מה שלומך, אדוני? כן. מי קוראים לך? מה? איך קוראים לך? יוסי. יוסי, למי תצביע בבחירות הקרובות? רק לביבי. למה? למה יש קבלות? הביא חמקנים. הביא. עשה שלום עם הדובאים. ועשה. הביא חיסונים. הביא. לא צריך קבלות יותר. סגר. כל הכבוד. טוב. רק בביבי.
בואי, איקן, בואי, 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 איקן, מה שלומך? איקן, איקן, מה שלומך? בסדר. מה שמך? ליאל. מה? ליאל. ליאל, תגידי ליאלי, למי תצביע בבחירות? אני עדיין לא יודעת. מה נראה לך? מה? ימין, ימין. אני גם רוצה לדעת השואות. בואי נדבר ביחד. ביבי או בנט? קוראו לך? דינה. רק ביבי, יביא את השלום. דינה ביבי, דינה ביני, ואת מה? או בנט או סמוטריץ' או ביני, או ביבי. תחליטי עכשיו, רק לעכשיו תחליטי לי. לא, אני בין שתיים אני יכולה? תגידי אחד עכשיו, נו. אחד? נגיד ביבי. נגיע! ביבי, ביבי. אז יש פה, איך אומר לך? ליאל. ליאל, ליאל ביבי. אוקיי, תודה רבה לך. מה שמך, מה שמך? רותי. רותי? רותי, למי תצביע בבחירות? בחירות? בחירות. זה פורים! לעזאזל עם פוליטיקה וקורונה! אין קורונה, זה פורים, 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 אין קורונה ואין פוליטיקאים שכולם תלך לעזאזל! למה? ככה, נמאס לנו מהם, נכון? נמאס לנו מהפוליטיקאים. תצביע אבל, תצביע, תצביע. לא? טוב, יש נחמדות שלום לך, גברתי, מה שלומך? שלום וברכה, מה שמך? פרידה. פרידה, למי תצביע בבחירות? לך. לא, אני לא מתמודד, למי תצביע? אני לא מתמודד, אני לא בפוליטיקה. למי אתה רוצה שאני אצביע? מי שתגידי, מה אכפת לי? אני עד לא החלטתי, נשמע. מה האופציות, מה האופציות? ביבי. ביבי? פרידה ביבי. אוקיי. 100%, מותר לה, למה ביבי? למה ביבי? למה ביבי? שנשאר באותו מתכונת, לא יותר גרועה. טוב, בסדר, אהלן. תודה רבה. שמחה, שמחה. יוסף. יוסף. שנייה. איך הפסקה? למי נצביע בבחירות? לש"ס. ש"ס? בטח. למה ש"ס? כי ש"ס זה הדרך שלנו. הרב עובדיה! הרב עובדיה! פורים שמח לכולם! פורים שמח! אליה, אליה. מה תצביע בבחירות, אליה? נראה לי שהפעם אני אלך עם בן גביר וסמוטריץ'. אוקיי, למה? סוף סוף יש להם סיכוי לעבור את אחוז החסימה. הם טובים? הם טוב. הם ימין טובים? כן. בוא רגע, בוא רגע, אל תהיה כזה, נו, מה שמך? כן, שוהם. שוהם, נועם? שוהם, שוהם. למי אתה הולך להצביע בבחירות? למי שהרב שלי יגיד. למי הרב שלך יאמר בדרך כלל? בטח סמוטריץ' או ש"ס. סמוטריץ'? או סשה סמוטריץ'? כן. תן לי תשובה עכשיו, אבל של סמוטריץ'. גם הוא אמר. מה שמך? אלחי. אלחי, למי תצביע בבחירות? אני לש"ס. תמיד? כן. למה? כי הרב עובדיה ככה אמר, אם אני שומע את ההלכות שלו, שזה דברים מוכנים, אז בטח. אין ברירה, אין ברירה. טוב, אין ברירה. כן, אם לא יהיה פה דרלמוסיה. יצרו, יצרי, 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 שמך? עינב. עינב, מה את הולכת להצביע בבחירות, עינב? בנט, לבנט. למה בנט? תמיד מההתחלה הצבעתי ואני אמשיך להצביע לו, אני חושבת שהוא עושה עבודה טובה. אוקיי. וזהו. ימינה. ימינה. מה שלומך? ברוך השם. ברוך, מה אתה להצביע בבחירות כמו אשתך? אני כמו אשתי, מה אישה אומרת, אני מצביע. מה אמרה? מה אתה יודע מה אמרה? ימינה. למה ימינה? אין לי מושג. אתה אומר, מה שאומרת אתה מכניס פנימה. גם אתה עושה את זה, לא? יש בזה משהו, יש בזה משהו. היא לא מצליחה חלל, היא לא מכריחה אותי בבחירות, אבל אתה צודק. אתה אומר ימינה. אני? כן. אשתי לא מרשה לספר. למה לא? לא שאל לי ככה, אני לא רוצה להרים את זה. הוא עושה מה שאשתו אומרת לו, גם אני עושה מה שאשתי אומרת לי. אוקיי, חברים, תודה לכם, מה שלומכם? היי עודד, מה שלומך? חברך בישראל. סמי אלמליח. סמי אלמליח, מה אתה הולך להצביע בבחירות? ביבי, כמו כולם. כמו כולם, ביבי. למה ביבי? כי הוא המנהיג הכי דומיננטי והכי... סמי. הכי נכון ומתאים לישראל. סמי, נכון? כן. סמי. ואשתך, ביתך, איך נוח? טל. מה תצביע בבחירות, טל? נראה לי ביבי. ביבי, גם טל וגם סמי. ומה את? גם ביבי. גם ביבי, מה שמך? אילנה. אילנה. אילנה גם ביבי. אילנה, כל המשפחה ביבי. חבר'ה, אני מחזיר את השידור אליכם, אנחנו עכשיו מחשבון מתחיל לעשות את השקלול הסופי כדי לדעת... עוד לא, חבר'ה, עוד יש עוד זמן. אנחנו נחזור אחרי הפרסומות, נשאל את עוד אנשים, נוסיף עוד תשובות, כדי שיהיה לנו, ממש נקרא, משאל עם אמיתי וגדול, ואז המחשבון נעשה את התשובות, ישקלל את התוצאות ותקבלו תוצאה סופית, מה המשאל האומר בירושלים, מי יזכה, כמה מנדטים, הכל תדעו עוד מעט, אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים.
אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, ישירות עם העם, לא עם הסוקרים של העם, ועם אנשים שאומרים את מדם ליבם. מה שמך? דפנה. דפנה, למי את הולכת להצביע בבחירות? אני לא יכולה לגלות. אוי, באמת, דפנה, נו, תגידי לנו. אני לא יכולה לגלות. אנחנו לא נשדר את זה, נו. גם אם לא תשדרו. אבל לא יש זכות הצבעה, תשאל אותה. מה תצביעי? אני, מה שאבא יגיד. אבא אומר בדרך כלל? תגיד, אני אגיד. שמי אסתר סוויסה ואני אבחר בביבי נתניהו, כי הוא ימני והוא אוהב את עם ישראל, וזהו. ומה החברה שלך, מה איך לך? הדס. מה תצביעי? ביבי. ביבי. מה שמך? אוריאל. מוריאל? אוריאל, אוריאל. מי תצביעי? לאיתמר בן גביר. למה? הוא דואג לעם, הוא אוהב את המדינה הזאת. אז סמוטריץ'? כן, ביחד, השילוב הזה מנצח לפי דעתי. ילך טוב אתה אומר? בטח. יעברו את חוץ החסימה? אני מקווה, וכל השאלות האלה שאומרים, אם לא יעברו זה בשביל להכשיל אותם, שלא יפחדו לבזבז קולות. לא, זה לא, כבר יש לי 5 מנדטים מזכרים ראיתי. זהו, וגם אם לא יעברו, אני מעדיף להצביע עליהם ולא לשאר. טוב, בסדר, אמרת את זה. גם השאר טובי. מה שמך? מה שמך? אני יצחק אלחנן. יצחק אלחנן, למי תצביע בבחירות? רק ביבי. למה? כי ביבי עושה טוב לעם ישראל, עושה טוב ליהודים, רק יהודים. טוב, בטוח. עושה טוב לחרדים, ברור, ברור. טוב. אדוני, סליחה. אדון, שלום. בוא רגע, מה שמך? מה אתה נבהל? אני נבהל? ממה נבהל? מה שמך? ידיד ירושלים, נבהל? נכון, מה שמך? ידיד ירושלים. בסדר גמור, קוראים לי אברהם לוי. אברהם לוי, למי תצביע בבחירות? רק לביבי. תסביר, תנמק ותפרט. הוא עזר הרבה למדינה. הוא עזר הרבה למדינה. הוא טוב. הוא טוב מאוד. בעיניי, הוא טוב. אתה מצביע לו בלב שלם. בלב שלם, רק ביבי. אמרת, לא לקח לה. תודה רבה לך. סליחה גברתי, תעצרי. שמך? שני. שני, למי תצביע בבחירות? אני לא יודעת. אל תגידי לי יודעת, למי את חושבת? בוא נחשוב ביחד. משהו דתי לאומי. נו, תני לי שם. לא יודעת, זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה פורים, זה קדושה. כל הפוליטיקה הזאת נמאס. זה חבר שלך? לא, ידידים. איך נוכל? יצחק. רק למי תצביע בבחירות? למי מצביע? ביבי, אבל בתנאי אחד. נו, מה התנאי? תעזור לי עם הפקקים במדינה הזאת. טוב, לא יכול להגיד לו את זה, הוא לא... בסדר, הוא שומע אותי בטח עכשיו. ביבי? כן, רק ביבי. 100%, שמך? שמי מיכאל. מיכאל, למי תצביע בבחירות? מיכאל? את האמת שאני קצת מתלבט. בוא נתלבט ביחד. מה? תקשיב רגע, אני יודע ש... זה מאוד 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 מבלבל מה שקורה היום עם כל המפלגות. צער יוצא בצורה קיצונית נגד ביבי, ובנט מבטיח את כל העולם, את כל מה שאנשים רוצים לשמוע. תכלס קשה כבר להאמין, קשה להאמין גם... מי שבאמת ידאג לשכבות החלשות צריך לבחור בו, וככה אני קורא לכל עם ישראל, כי באמת יש פה מצוקה כלכלית, יש פה קושי בעבודות. בוא, תגיד לי כבר, תעזור לי. אני לא יודע, את האמת אני אגיד לך. תן לי אופציות, נו. הכי קל להגיד ביבי, אבל אני לא אגיד לך ביבי. תגיד לי מישהו, אז תגיד לי מי. לא יודע, זה גם תשובה. מה, פתק לבן? אתה לא מבין דבר אחד, מנשה. פתק לבן? אדון מנשה, אתה לא מבין דבר פשוט. לא מבין. לא פתק לבן, אני אגבש דעה, אני רק אומר לך שנוצר פה בלבול ואחיזת עיניים, ומי שידאג לשכבות החלשות הוא זה שצריך לבחור בו. ש"ס? אני קורא פה לכל עם ישראל, לא ש"ס. אני לא ש"ס. ליכוד? אני ליכוד, כי אני מאמין בליכוד, אני לא מאמין בשמאל. שהולך עם הערבים. אז או ליכוד או מה? יותר לזכויות של הערבים. ליכוד, סמוטריץ', מה, זה ימין? לא סמוטריץ', אבל ימין, ליכוד, אבל אני פשוט יודע במי. ליכוד זה ביבי, מה זה ליכוד זה ביבי? ליכוד זה ביבי. בסדר, אבל אפשר לתת הכל גם לאנשים אחרים. מי? לאיתמר בן גביר. אז אמרתי, סמוטריץ', אמרתי. תקשיב רגע, אבל אני אמרתי לך שאני עדיין לא החלטתי. אתה החלטת, אתה לא רוצה להגיד, אתה החלטת מזמן, אתה לא רוצה להגיד. אתה לא רוצה להגיד. לא. טוב, מה שלומך? בסדר. הופה, מי? הוא דיבר. הוא דיבר. אני דיברתי. נו, אז מה שמך? שמך? עודל. עודל? למי תצביע בבחירות עודל? לביבי. למה? כי רק ביבי ש"ס ואין על ביבי! רק ביבי! אז רק ביבי? כן, רק ביבי. מה שמך? מוריה שיינברג. למי תצביע בבחירות? רק ביבי. כולם לבחור רק ביבי. הבנתי. עצור. אתה ראשון. שמך? יגאל. יגאל, למי תצביע בבחירות? ביבי. למה? למה לא? אתה יודע, שואלים שאלה, למה לא?
אין מישהו שיכול להשוות אותו. אוקיי, הבנתי, מה שמך? עוז. למי הם מצביעים? ביבי. למה? כי הוא טוב לישראל. בוא'נה, זה נורא פשוט, נורא קל. איך קוראים לך? יאיר שחר. וכמה אתה? אני בן 17. אתה לא יכול להצביע. אתה לא יכול להצביע. אבל הוא יכול, הוא יכול, הוא יכול, הוא יכול. כולה משפחה ביבי? כן. וואלה, רציני. טוב, שלום. עצור, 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 עצור. שאלה קטנה. שאלה קטנה, שמך? איתן. איתן, למי תצביע בבחירות? ביבי נתניהו. למה? מבחינה שהוא מנהיג טוב. מה, למה? מנהיג טוב. ביבי. בן אדם טוב, ואין בן אדם שיכול. מה שמך? מה שמך? שמך, שמך. שמך, שמך. מה שמך? רחל כהן. רחל, ביבי בטוח? בטוח. וואי, וואי, עד כדי כך? כן. טוב, תודה רבה. עצרי, היי, היי, את עם הבורדו. בואי, עצרי, עם הבורדו. בואי, תעצרי. איך קוראים לך? איך? שמך. חפצי. חפצי, למי תצביעי בבחירות? מה, שאלה קשה, זה גם אישי. אז אישי, נו, אני עכשיו... מה שבטוח ימין. מה, איפה בימין? ביבי, רק אחד. הבנתי, הכל, הוא היחיד שלא אמר. סתם, סתם. אני רוצה לומר לך שיש פה רדיפה פוליטית לביבי, ובגלל זה העם בוחר בו, כי הם פשוט מוצאים אותו. מה שמך? ברוך השם. יש לו עיניים אדומות, סתם, יש לו עיניים אדומות. הוא בא מדובאי. שמך? ישראל. ישראל, למי תצביע בבחירות? עוד לא חשבתי. תחשוב עכשיו. עוד לא חשבתי. נו, תן לי שם, תן לי שם. אין למי, אין למי. אתה לא יכול לצאת, פתק לבן? כן, אפשר. פתק לבן, הבנתי. אוקיי. שמך? יוסף. יוסף, בן כמה אתה? 25. 25, למי תצביע בבחירות? ג' כנראה. יהדות התורה, ליצמן. למה? כי הרבי מלובביץ' אמר להצביע למפלגה החרדית ביותר. אמר, הבנתי. פשוט וקל. פשוט וקל. טוב, זה מה שאני אומר. הופה, עצרי, שמך? שירה. שירה, מה שלומך? למה התחפשת, שירה? לא התחפשתי. אוקיי, למי תצביע בבחירות? לביבי. למה? כי אני אוהבת אותו, ואני... זה מה שאימא אומרת, ואימא תמיד צודקת. אימא אומרת ביבי? אימא אומרת זה כיבוד אב ואם. למרות שנמאס לה קצת, אבל... אין ברירה, את אומרת. היא תחליט, אני איתה, מסומכת על אימא. גמרנו, גמרנו. נעול. לגמרי. טוב, תודה רבה. מה יש, המסיבה? את הולכת למסיבה? אני הולך לראות. לא, אני הולך לאכול. לאכול זה טוב, איזה יופי, חיים דבש. עצרו, עצרו, עצרו! שמך בישראל? רונה. רונה, למי תצביעי בבחירות? לביבי, בעזרת השם. למה, למה? לא יודעת, אני חושבת. כאילו, אני פשוט חושבת שהוא עושה פה הכי טוב בארץ. אוקיי, מה שמך? שלי. שלי, מי תצביעי בבחירות? ביבי. למה ביבי? מאותה סיבה שלה. הוא פשוט הקים פה את המדינה, אין מה לעשות. הוא הסיפור. כן, הוא תשמעו חבר'ה. אין לנו אלטרנטיבה מאשר ביבי, אין משהו אחר. איך דיברת? מה שמך, מה שמך? תראו, תראו מזה. שלום, שלום, אהלן. מה שמך? איך קוראים לך בסרט עם המלון? משה, משה, משה. לא, לא, נו, בסרט עם המלון. משה, משה. נו, הנה זה, זה מהמלון שלכם. נכון, מה שמך? תהילה. מה תצביע בבחירות? מה מצביעים? בקדוש ברוך הוא. לא, עכשיו בעצם, מה מצביעים בבחירות? לא יודעים, פורים ונהפוך הוא. מה מצביעים? אנחנו בפורים בבחירות בחירות. מה, נו? כל מועד. תני לי אבל, תני לי בערך, מה הבעיה? נהנה, תגיד להם שלום, הוא, הם אוהבים אותך. שלום, שלום. אין לך שם פתק לבן? מה? עדן ועודד. שלום, מה שלומך? שמך בישראל? קטי. קטי. קטי, תגידי לי, קטי, מה תצביעי בבחירות? ביבי. ביבי. ביבי, קטי, קטי, ביבי, אתה? ביבי. מה שמך? עמוס. עמוס, למה ביבי? רק ביבי. למה? כי ביבי המלך. רק מלך? הכל, הכל ביבי. מה שמך, מה שמך? רק ביבי. ג'קי. ג'קי. ג'קי, מה תצביעי? גם ביבי? רק ביבי. אבל למה, למה, למה? ביבי הוא המלך. מה זה המלך? מה זה התשובה הזאת? אז תסביר, שמישהו יסביר ברצינות. אני אסביר לך. עוד לא ראיתי בן אדם שיודע לשווק אותנו בעולם כמו ביבי. זה דבר ראשון. ודבר שני, הוא ייצוגי. כל העם הזה רואה אותו בתור ייצוגי. אחד שיכול להוביל את כל העם. עוד לא ראינו בן אדם, ואני לא רואה בן אדם שמסוגל להחליף אותו באיזו צורה שלא תהיה. עם כל מה שהם מנסים להגיד שהוא לא כזה והוא לא כזה, בינתיים הוא... נותן לנו את כל האינטרס של העם, הוא דואג לאינטרס של העם, זה דבר ראשון. וזה אנחנו שמחים. אפשר להחזיר את השידור? אוקיי.
א', הוא הבריא את הכלכלה במדינה. הריבית במשק מעולם לא עמדה על אפס כמו היום, אוקיי? שתיים, הוא עשה שקט בשטחים. את מה שהוא השיג על שולחן המסע ומתן, שום מלחמה לא השיגה. שלוש, הוא עשה שלום באמירויות. הוא פוליטיקאי אדיר שכל המזרח התיכון מעולם לא ראה כמוהו, אוקיי? כל המזרח התיכון, לא רק מדינת ישראל, הוא עשה שלום עם האמירויות. כל עיר במדינת ישראל גדלה פי ארבע בתקופת הכהונה שלו. מבחינה טכנולוגית, חמש לוויינים שוגרו לחלל בתקופת הכהונה שלו. הרפואה התקדמה, הערים התקדמו, התשתיות נראות כמו במנהטן. לפני זה היה רק כביש וקורקר. מה הוא לא עשה בשביל המדינה הזאת ומה הוא עדיין לא עושה? מה? ביבי. אדם בן 72 שיכול כבר מזמן לצאת לפנסיה והוא עדיין נלחם עם כל האויבים מבחוץ ועם כל האויבים מבפנים בשביל ולמען מדינת ישראל. עודד, אז ביבי. ועוד דבר, אין לו תחליף. אוקיי, הבנתי. מה שלומך? מה שמך? לא, אותך אני רוצה. בוא, אני חייב לך, מה שלומך? בוא, אדוני, מה שמך? מוטי, למי תצביע בבחירות, מוטי? רק ביבי, נשמה. תסביר למה. למה? כי מה שהוא עשה למען המדינה, יש לנו הרבה במדינה, אולי 30% שהם כפויי טובה, הביא לנו את השלום, הביא לנו את החיסונים, עם שהוא דואג לכל המדינה, לכולם, אין שמאל ואין ימין, ואנשים כפויי טובה, ממש כפויי טובה. אני מצביע רק ביבי. אוקיי, הסברת את זה יפה. תודה רבה. כל הכבוד. גברתי, סליחה, שמך? מה שמך? רבקה. מה, רבקה? כן. למי תצביע בבחירות? ביבי. ביבי? למה? מה? למה ביבי? למה לא? למה לא? סתם, לדעת מה הכיוון. נותן לנו את הכל, מה שצריך. פורים, שמח! שלום, וואי. מה שמך? ברוך השם. שמך? מיכאל. מיכאל, למי תצביע בבחירות? לביבי. למה? אני אוהב אותו, אני מת על המלך ישראל. וואי, וואלה, עקר כך. טוב, בסדר, בסדר. פה יש היום קול נורא ברור. כל הכבוד. לא, לא טלוויזיה, לא טלוויזיה. שלום, אדוני, מה שמך? ניר. מאיר? ניר. למי תצביע ניר בבחירות, ניר? מתלבט. בוא נתלבט ביחד, בוא נתלבט ביחד. על מה? ביבי. אני בוחר בביבי, למה? כי אני רוצה שהפעם הוא לא ינצח. אני תמיד הולך עם הלא מנצחים. אבל אם אתה רוצה שנצח? גדעון סער. אז אתה מצביע לביבי? כן. הפוך, הפוך על הפוך. כן. פורים, ונהפוך הוא. בדיוק. למה סער שנצח? מה טוב בסער? מה קרה לו? ביבי עם הסד שלו, די מספיק. הבנתי, הסער. טוב, חבר'ה, אנחנו עכשיו במחשבון מתחיל לשכלל את כל התשובות, לשכלל את כל התשובות שאמרנו פה עכשיו בפורים. אנחנו נלך לשכלל, תחזרו עוד כמה שניות, תקבלו תוצאות עם אחוזים, מה קיבל כל אחד, מי זוכה, מי כמעט זוכה, מי למטה, מי למעלה. עוד כמה שניות כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, תוצאות סופיות ומשוכללות, המחשבון חישב. היו פה המון שאלות, המון תשובות, חיברנו הכל, יש לנו לא סקר, יש לנו משאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים ולא דרך פרשנים, שימו לב, כאן בירושלים מקבל ראש הממשלה הנוכחי 70%, הליכוד 70%, זה הרוב של הרוב של הרוב. ה-30% שנותרים הולכים ככה, 10% הולכים לש"ס, 10% נוספים הולכים לסמוטריץ' ולבן גביר, בציונות הדתית. עוד אז נשארנו עם 10% האחרונים שמתחלקים כך, 4% יהדות התורה, 3% ימינה ו3% סער. אני חוזר על התשובות רבותיי, ליכוד 70%, ש"ס 10%, בן גביר וסמוטריץ' 10%, יהדות התורה 4%, ימינה עם 3% וסער עם עוד 3%. אלה התוצאות כאן בירושלים. מה שאומר שאם כאן הייתה היום בחירות היום וכך זה היה קורה, אז ביבי ממשיך להיות ראש ממשלת ישראל. אבל מחר נהיה במקום חדש, שאלות חדשות, משאל עם חדש, אל תלכו לשום מקום, להתראות, ביי ביי.